כולם אומרים שהראיות מדברות בעד עצמן, אבל מי באמת מקשיב להן? מי בודק איך הן נאספו, איך הן פורשו, ומה קורה כשמדע, חקירה ואינטרסים נפגשים בעולם בית המשפט? אני שני אליס, עורכת דין פלילית, ובפודקאסט ראיות לכאורה אני פותחת את מה שנראה סגור, מפרקת ראיות שנראות חד משמעיות, ושואלת את השאלות שאף אחד לא אוהב לשאול. כי בין מה שנראה נכון לבין האמת, יש לפעמים פער של חירות של אדם. זה לא פודקאסט על דרמה, זה פודקאסט על ספק. ראיות לכאורה. ברוכים הבאים לפודקאסט שלי. היום אנחנו נדבר על נושא מאוד מאוד חשוב, נושא DNA. יש סטיגמה ש-DNA זו מבין הראיות הכי חזקות שיש במשפט, והיום אנחנו כאן כדי לשאול את השאלות הנכונות בתחום הזה. נמצאת איתי כאן דוקטור נבית חבר, מומחית DNA, שכל סנגור באמת טוב מכיר אותה, ומי שלא מכיר כדאי שיכיר. נבית, בוקר טוב. בוקר טוב. טוב, אז אני רוצה שנתחיל בשאלות של כן ולא. בסדר? יאללה. האם DNA יכול לשלוח אדם חף מפשע לכלא? כן. האם עצם מציאת DNA בזירה עלולה להיות שקר ראייתי? כן. האם יש מצבים שבהם DNA הופך מראיה מדעית לאשליה מסוכנת? בהחלט. האם אפשר לערער על ראיה DNA? כן. האם כל התאמת DNA אומרת בהכרח שאני אשם? לא. האם DNA יכול לעבור ידיים ולהופיע בזירת פשע שאדם מעולם לא דרך בה? כן. האם מעבדה פורנזית עלולה לטעות גם בתיק חמור במיוחד? כן. האם שגיאה אחת קטנה ב-DNA יכולה להכריע גורל של חיים שלמים? בהחלט. האם ניתן לדעת בוודאות מתי ה-DNA יושאר בזירה? לא. האם שתילת DNA היא תרחיש אפשרי? כן. האם יש מקרים שבהם ה-DNA צועק אשמה, אבל האמת המדעית צועקת זיכוי? כן. האם בתי המשפט נוטים לפעמים להאמין ל-DNA יותר מדי? כן. האם ה-DNA יכול להפוך לראיה מסוכנת כשלא שואלים את השאלות הנכונות? כן. האם ה-DNA הוא באמת מלך הראיות, או מיתוס משפטי? ראיה חזקה. יש אנשים חפים מפשע שיושבים בבית סוהר היום, בגלל ניתוח לא נכון של הראיה? להערכתי כן. אוקיי. טוב, אז קודם כל נבית, אני ממש שמחה שהגעת לכאן. אני חושבת שבאמת, לא רק סנגורים צריכים לשמוע אותך, סנגורים, שופטים והציבור בכלל. כי עם הניסיון שלי בתחום, הסטיגמה באמת היא, ברגע שיש התאמת DNA ויש טופס רשמי מטעם המעבדה, הנושא סגור. מה שאני למדתי לאורך השנים מהסטיגמה הזאת זה, אל תגעי ב-DNA. אם יש התאמה, עזבי את ה-DNA בצד רגע. ורק בשנים האחרונות, מההיכרות איתך, שאת ככה לימדת אותי את הנושא, הבנתי כמה זה לא נכון. וכמה צריך כן לבדוק, וכן להיכנס לבפנים כדי להבין בכלל מה זה. מה זה אומר? מה זה המסמך הזה שבאים ומציגים לי מהפרקליטות, שכתוב שיש התאמה. אוקיי? אז אני אשמח לשאול אותך שאלות מסוימות, ואת תעני לנו על סמך המקצועיות שלך רבת השנים, יש לציין. לא ממש, אני יחסית חדשה, וזה... אל תצטנעי, אל תצטנעי. בערך 4 שנים אני עוסקת בזה. אנחנו שמענו על הזיכויים שלך, ושמענו שרוב התיקים שאת נוגעת בהם מתהפכים. טפו טפו, חמסה חמסה. כן, רק שימשיך ככה. אז לא להצטנע. אני אשתדל. אם יש חוות דעת עם התאמת DNA בתיק, מה זה אומר? זה אומר שנמצא DNA של הנאשם או של החשוד, של הלקוח, של אותו עורך דין, בזירה, בדרך כלל לגבי הזיהוי עצמו היום, בערכות המודרניות החדשות, יחסית, בטח בעשור האחרון, הערכות הן מדויקות יחסית, יש להם למעלה, יחסית מספר גדול של סמנים, והזיהוי עצמו הוא בדרך כלל נכון. כלומר, אפשר לזהות שזה ה-DNA שלך, אוקיי? אבל זה שה-DNA שלך נמצא שם, זה רק חלק מהדרך. כי המעבדה צריכה להסביר גם איך ה-DNA הזה הגיע לשם. כלומר, וזה דבר שהוא לא טריוויאלי. ואצלנו בישראל בכלל
לא מתייחסים לזה. מתייחסים יש זיהוי, אין זיהוי. יש זיהוי, יש כתב אישום. וזה מין קשר כזה שהוא צריך לפרק אותו, כי הוא הרבה פעמים מביא לשגיאות. תגידי לי, האם יכול להיות ששתי מעבדות שונות יבדקו את אותה דגימה ויגיעו לתוצאות שונות? בפועל זה לא באמת קורה, אבל בארץ יש לנו שתי מעבדות פורנזיות, אחת של המטה הארצי של המז"פ בירושלים, ואחת באבו כביר בתל אביב, של המכון לרפואה משפטית. אלה שתי מעבדות שמקבלות את הדגימות, במקרה שיש הרוגים, כלומר כשיש גופה, התיק הולך לאבו כביר, וכשאין, ביתר המקרים, התיק הולך לירושלים. עכשיו, שתי המעבדות האלה לא מדברות אחת עם השנייה, הן עובדות בשיטות אחרות, ויכול להיות באופן תיאורטי שדגימה שנמצא בזיהוי בירושלים, לא היה נמצא בזיהוי באבו כביר. זאת אומרת שאפשר להגיע לתוצאות שונות. כן. שזה מטורף. כן. זה לא כזה... במיוחד זה חמור, זה משהו גדול, אבל אצלנו בארץ אין שום נהלים או רגולציה או איזשהו פיקוח שהוא גורף לכל מי שעוסק בתחום. אין חקיקה, אין כלום. זאת אומרת שכל מעבדה יכולה בעיקרון לקבוע את הנהלים לעצמה? כן, זה מה שקורה. אני בודקת לפי הסטנדרט הזה והזה, והמעבדה השנייה תבדוק לפי הסטנדרט שנראה לנכון? כן, וזה הרבה פעמים קורה, ולא רק זה, שגם בתוך אותה מעבדה, יש לי ציטוט של מומחית מעבדת מז"פ, שאומרת שנניח לדגום את המוצג, היא אומרת שם בפירוש, בעדות שלה, כל אחד דוגם איך שנוח לו. כלומר, אם יש... ולמה זה משנה? אופן הדגימה יכול לשנות על בוודאי, לא רק על התוצאה? בטח, לא רק שהוא יכול לשנות את התוצאה, קודם כל יש תקן שהמעבדות האלה מחויבות לו, תקן איזו 17025, שהוא תקן שהוא כללי למעבדות של בדיקה באופן כללי, לא רק למעבדות מז"פ, אבל התקן הזה יש לו סעיף 7.3, שקובע שחייב להיות לך פרוטוקול דיגום. כלומר, מגיע סכין, איך אני דוגמת אותו? כאן, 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 כאן וכאן. אז עדיין יש לה, עדיין הם מונחים על... ואצלנו זה לא קורה. זאת אומרת שיש הנחיות, יש סטנדרט מסוים, כן. אבל כרגע המעבדות במדינת ישראל לא מחויבות אליו, מאיזשהו הליך משפטי לא, הן מחויבות אליו, הן פשוט לא מפוקחות. מכיוון שהן לא מפוקחות... אנחנו לא יכולים לדעת אם הם באמת עובדים בסטנדרט הזה. הן לכאורה מפוקחות על ידי הרשות להסמכת מעבדות, אבל ברשות להסמכת מעבדות אין... בישראל, למעט המעבדות שעובדות ונותנות שירות למשטרה, אין אף גוף אקדמי שעוסק בתחום הזה, במחקר של התחום הזה, או עוסק באופן בלתי תלוי, לא משום צד. פשוט בוחן את התחום הזה, מפתח, כותב נהלים, או מפתח כל מיני אמצעים לפיקוח, או לאחידות של הדיגום. אז בעצם היום, אין. בעצם אם אני מבינה ממך נכון, היום אין באמת גוף מסוים, מוסדר, שיכול לבוא ולבקר או לבדוק את המעבדות הקיימות. הבדיקה היא בדיקה טכנית, שהאם הנהלים הם מוספרים כמו שצריך, אם יש תיעוד לדברים, אבל מבחינה המדעית של איך מנתחים את הנתונים, מה המינימום של כמות ה-DNA שאני אקח לריאקציה וכו', כל מעבדה עושה מה שטוב לה, אני רואה את זה בתיקים שאני מקבלת. שום אחידות אין. ויש גם מאמרים, אנשי המז"פ גם כותבים מאמרים מדעיים, חלקם אפילו טובים, וכאילו היד שכותבת את המאמרים, והיד שמבצעת את הבדיקות, זה כאילו לא הן לא מחוברות לאותו גוף. אוקיי. אפילו שזה אותם שמות, השמות של המאמרים והשמות של חברות הדעת, זה אותם שמות, וזה שני עולמות נפרדים, כאילו... משהו כאן מאוד לא טוב. ואת אמרת שאין תקשורת בין שתי המעבדות. שבמדינת ישראל, על כל האוכלוסייה, יש רק שתי מעבדות. נכון. אין ביניהן תקשורת. למה זה יכול להיות בעייתי? למשל, מבחינת הפרופיל הגנטי שמשתמשים בו. אנחנו לא ניכנס לזה יותר מדי, אבל ככל שיש לך יותר סמנים בפרופיל, הזיהוי יהיה יותר מדויק. יש הנוהל הבינלאומי האמריקאי וגם האירופי ממליץ על 20 סמנים. אצלנו במז"פ משתמשים באמת ב-23 סמנים, בפרופיל של 23 סמנים, ובאבו כביר רק ב-16. זה אומר שכל מוצג שנבדק באבו כביר יש לו 16 סמנים, אבל משווים אותו לפרופיל של הנאשם,
שהוא אז אם ב-23 אנחנו סמנים. מפשטים, בעצם באבו כביר, 100% התאמה זה 16. בדיוק. נכון? נכון. כשהסטנדרט העולמי הוא 23... לפחות 20. לפחות 20. כן. זאת אומרת שאוטומטית אבו כביר מצמצם מאוד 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 את האופציות. נכון. עכשיו, שבכלל האוכלוסייה זה לא נורא. באוכלוסייה הכללית, 15 סמנים זה די ויותר, גם 13 יצביעו בדרך כלל על התאמה. אבל כשמדובר באוכלוסיות שבטיות, כאלה שמתחתנים, יש חיתון יתר בין שאירים, בני דודים למשך... בני דודים. כן, כמו במגזר הבדואי למשל, שם ההתאמות בין הפרופילים ההתאמה בין הפרופילים יכולה להגיע לזהות של 18 סמנים, ומעלה בין שני אחים. אם אבו כביר בודקים את הבדיקה הזאת, סביר להניח שהם יוכלו להגיע להתאמה כמעט מלאה או מלאה, לפי ה-16 סימנים שהם בודקים. אבל זה יכול להיות לא הנאשם, אלא אח שלו. לא מדובר בנאשם, אלא באח שלו, בן דוד, קרוב משפחה. כן. פה אנחנו מדברים על התאמה שגויה. בוודאי. אוקיי. עכשיו, מעבר להתאמה, מאוד חשוב לדעת איך ה-DNA הגיע לשם. איך ה-DNA הגיע לשם, ולבחון את ההסתברות של כל אחד מהתרחישים האפשריים. אצלנו במעבדה... יש תרחיש כזה שיכול להיות ש-DNA של אדם יגיע לזירת אירוע מסוימת, בלי שמעולם הוא דרך בה? כן. איך זה יכול להיות דבר כזה? א', DNA יכול לעבור. המקור של DNA הוא לא מסתובב חופשי. המקור שלו זה בחומר ביולוגי מהגוף שלנו. תאים מהגוף שלנו. וכאלה אנחנו משאירים סביבנו כל הזמן, בין אם ברוק, נוזלי גוף באופן כללי, רוק, דם, זרע, זיעה, ועוד, וכולי, אני לא ארחיב. אבל כל עיתוש, אם אנחנו מתעטשים, או מפהקים, או מדברים, ולא מכסים את הפה, אז אנחנו נפזר מסביבנו DNA. ואיך ה-DNA הזה יכול להגיע לזירת אירוע מסוימת שמעולם לא התעטשתי בה, או מעולם לא הייתי בה? לא, אבל אם התעטשת ובעלך היה לידך, והוא החזיק את התיק שלו ביד, אוקיי? אז DNA שלך יכול להגיע לתיק שלו, ואז הוא לוקח את התיק לעבודה, ואז הוא פותח את התיק שלו, ואז הוא נוגע בשולחן. אז תיק שלך כבר יגיע, ה-DNA שלך יגיע מהתיק שלו לשולחן העבודה, למרות שאת בכלל לא היית שם. וה-DNA יכול לשרוד לאורך כל המעברים האלה? DNA, תלוי כמובן באיזה תנאים, אבל DNA יכול להישאר הרבה מאוד זמן. אנחנו יודעים שתיארכו עצמות פרה-היסטוריות, כלומר, יש תיארוך של עצמות של בנות אלפי שנים, ומצאו אם זה זכר או נקבה, מצאו תאומים מלפני כמה אלפי שנים. אנחנו רואים גם שהם מפתחים פשעים אחרי 20 שנה, 25 שנה, נכון. בהתאם זה תלוי איך הוא נשמר. DNA. כן, תלוי איך הוא נשמר, אבל כן, DNA מחזיק הרבה מאוד זמן, בניגוד לשאר החומרים האחרים בתא. חלבונים, RNA, כל הדברים האלה, לא נשאר שום דבר, DNA שורד הרבה מאוד זמן. אוקיי. באיזה מצבים יכול להיות שיש DNA, יש בדיקה, התאמה של DNA, כשה-DNA מזוהם? השאלה מה את מתכוונת זיהום? אני אגיד לך מה אני מתכוונת זיהום. אנחנו טיפלנו בעבר בתיק, שהשוטרים הגיעו לתוך הבית, זה היה מתחם דירות די גדול, הם הגיעו לתוך הבית, והנאשם היה בבית רק שבועיים. זה בעצם השבועיים הראשונים שהוא שעה בבית. והתחילו לעשות לו חיפוש בבית, הגיעו למטבח, ולמזלנו הכל היה מוסרט בסרטון. ורואים את השוטרים עושים חיפוש, כשבמגירה הנסתרת של המטבח, הם פותחים אותה, מוציאים ממנה כל מיני חפצים, שבין היתר חלק מהחפצים היו אקדח, נשק וסמים, אוקיי? עכשיו, אחת הטענות שלנו אז בזמנו, שזה הגיע בעקבות הזיכוי שלך בבאר שבע, שתכף תספרי לנו עליו, זה שהחוקרים, השוטרים שעשו את החיפוש, לא החליפו כפפות מהרגע שהם פתחו את המגירה, והוציאו מוצג. אז מה בעצם הייתה הטענה שלנו? שיכול להיות ש-DNA שהיה על הכפפות, ברגע שהם נגעו על המשטח במטבח, כן. עבר ליתר המוצגים, לנשק, לסמים ולדברים שעליהם מצאו את ה-DNA.
וזה הספיק לפרקליטות כדי להגיע להסדר טיעון מאוד מאוד טוב. לא הגענו בזה באמת להוכחות ולהכרעת דין בבית משפט. בואי תספרי לנו על זה קצת. כפפות עשויות מלטקס או ויניל, זה חומרים פלסטיים, סינתטיים, שעושים מהם דבק. Okay? כלומר, יש להם איזושהי דביקות כזאת. לכן, כפפות הן מגינות אולי על הידיים של מי שעוטה אותם, אבל אם החוקרים לא מחליפים כפפות בין המוצגים, הסיכוי לזיהום הוא גדול. אז בואי נגדיר רגע מה זה זיהום. זיהום על מוצג שנמצא בזירת עבירה, זה כל שינוי בתמונת ה-DNA שהייתה על המוצג לפני שהוא נמצא. כלומר, אם אני מוסיפה לזה DNA, למוצג הזה DNA, אם אני אוספת, גורעת ממנו DNA, אם אני מפזרת באופן שונה את ה-DNA על פני המוצג, כל דבר כזה נקרא זיהום, מבחינה מדעית. אוקיי? בפועל זה אומר ש-DNA שלי עלול להימצא על חפץ שאני לא נגעתי בו. כן, עכשיו אם אנחנו, היום אפילו יש זיכוי עם פסק דין מאוסטרליה או ניו זילנד, מאוסטרליה, שחוקרים שלא מחליפים כפפות יכולים להעביר את ה-DNA שלהם לכל יתר המוצגים. את זה אני רואה את זה חדשות לבקרים. אנחנו לא צריכים ללכת לאוסטרליה, יש לנו את זה בישראל. נכון, גם פה כבוד השופט אמיר דורון בבאר שבע, בית המשפט השלום בבאר שבע, זו הייתה הפעם הראשונה בחיים שעדתי, זה יותר נקלעתי לסיטואציה, זה לא היה משהו מתוכנן, וירדתי מהדוכן כשאני נשבעת שאני לא עושה את זה בחיים עוד פעם, והנה אני כאן. שם היה אקדח, היו שם שני אקדחים בעצם. זה איפשהו בדרום, היה מוסך, שוטרים הגיעו למוסך, עשו חיפוש ברכבים, ובאחד הרכבים הם מצאו בתא הכפפות אקדח. על האקדח הזה מצאו DNA חלקי, בשלוש נקודות, ככה, כן, 3 נקודות על האקדח, שמתאים לבן של בעל המוסך. עכשיו, הבן של בעל המוסך עבד במוסך הזה, אבל גם עבד באופן ספציפי על הרכב הזה. הוא מספר שהוא פרק את המזגן, כלומר, כל הדשבורד, כל החלק הקדמי, הוא פרק אותו, הוציא אותו, כלומר, סביר להניח, אוגוסט, בנגב, יש DNA שלו. שיהיה DNA שלו all over. עכשיו, אין תיעוד של איך תפסו את האקדח, אבל ה-DNA, בהנחה שהם עטו כפפות, או אם הם לא עטו כפפות, הם פתחו, בעצם זה שהם פתחו את המכונית, הם כבר בסכנה שהם אספו DNA של הנאשם. אחר כך הם פתחו את הכפפות, נכון? עם אותן כפפות, ואחר כך נגעו באקדח. נכון. זה כבר אפשרות ש-DNA שלא יהיה מועבר אל האקדח. אם זכור לי נכון, זו הפעם הראשונה שטענה כזאת באמת עלתה בפני בית משפט, וגם התקבלה. אני לא משפטנית. באמת, זה היה הפעם הראשונה שלי. ככה אומרים, עורך הדין שם אמר לי, מה, זה משהו תקדימי? זה תקדימי. אני מבחינתי, זה הייתה חוויה מטלטלת. פעם ראשונה שאני הייתי בבית משפט ever בחיים שלי. זה כשלעצמו חוויה מטלטלת. אבל עצם העלאת הסוגיה הזאת בכלל, אוקיי? של לבוא ולטעון של רגע, יכול להיות שה-DNA שנמצא על החפץ בכלל עבר בעקבות החיפוש שהיה לא תקין, זה תקדימי. זה משהו שבפני בית משפט לא עלה מעולם לפני כן, לדעתי. ואנחנו מדברים על שנת 2022, אוקיי? שזה מדהים, מכיוון שאלה לא דברים חדשים בספרות. אני זוכרת שהשופט שאל אותי, מאיפה את יודעת, איך את יודעת את זה? אז עוד הייתי ירוקה ופחות מנומסת, ואמרתי לו, סליחה אדוני השופט, איך אתה לא יודע את זה? והם לא יודעים. ולשמחתי, הוא היה שופט שהקשיב, כי רוב השופטים, בדיעבד אני רואה, שאני נתקלת בהם, אם הם לא יודעים משהו, הם לא יקשיבו. הם מגלגלים אותי מכל המדרגות, הם לא לוקחים את זה ברצינות. הוא כן לקח את זה ברצינות, והוא עשה שם, הוא כתב פסק דין, הוא קרא הרבה, ראו שהוא עשה שם עבודה, אבל זה באמת מקרה שהוא יוצא דופן. הבורות במערכת המשפט, לגבי ראיות DNA, לגבי DNA בכלל, היא עצומה. נבית, את יודעת שדווקא המקרה הזה ספציפי, הסוגיה הזאת, היא לא כזאת יוצאת דופן? מה זאת אומרת? הסוגיה הזאת של לעשות חיפוש, ולא להחליף כפפות בין מוצג למוצג, זה לא יוצא דופן בכלל. אני רואה את זה. עד עכשיו פשוט, עד 2022, שזו הפעם הראשונה שבאמת עלתה התיאוריה הזאת בפני בית משפט, פשוט
לא בדקנו את זה. מה שאני לא מבינה זה איך זה. כי לא חשבנו שטענה כזאת יכולה בכלל להתקבל בפני בית משפט. אבל את מבינה שזה באופן ישיר נובע מהעובדה שכל הידע בתחום הזה מגיע לציבור, לעורכי הדין, לבית המשפט, רק דרך המשטרה, שזה לא הגיוני בשום צורה. הרי המשטרה היא עושה את העבודה שלה. נרצה או לא נרצה, זה לא בגלל שהם שוטרים, זה לא בגלל שהם אנשי מז"פ, זה בגלל שזה הטבע האנושי. אנחנו מוכווני מטרה, ואז אנחנו מוטים. צורת החשיבה שלנו היא מוטה. כן, אבל דווקא אצל סנגור הפלילי, ברגע שהוא מקבל את תיק החקירה, הוא הכי מחפש במה לייחז. אבל אין חומר בעברית בכלל. אבל עד אז, הרי, תראי, בואי נפריד. יש את תיק המעבדה, שעוד מעט נדבר עליו, ויש את אופן תפיסת ה-DNA, אוקיי? שזה בעצם השוטרים שבפועל נמצאים ועושים את החיפוש, שפה לנו הרבה יותר קל כשאנחנו פותחים את התיק ורואים את הראיות וקוראים את הדוחות, לבוא ולהגיד, רגע, משהו פה לא בסדר, היית צריך להחליף כפפות, ואני מדברת על זה שזו סוגיה שלא באמת בדקנו אותה, עד אותו זיכוי. אני חושבת שגם השוטרים בעצמם לא יודעים את זה. נכון, אני בספק אם מישהו, השוטרים עוברים עם חוקרי הזירה, אם מישהו מעביר אותם הכשרה של תחליפו כפפות, או ראיתי סרטונים מאיך תופסים מוצג, נגיד, בארצות אחרות. הם מכריזים, אני מחליף כפפות, בודקים מוצג, אני מחליף שוב כפפות, והכל מצולם, מצלמות גוף שלו, מצלמות גוף של מישהו אחר. כלומר, כל הגישה היא לגמרי אחרת. עדיין, לא מזמן, קיבלתי תיק מהשנה, שמישהו תופס מפתח, כן? מפתח שכנראה יש עליו, קשור לעבירה, השוטר תופס את המפתח, עם הכפפה שהוא עטה על היד, עוטף את המפתח עם הכפפה, כלומר, כי אם עד עכשיו הוא לא העביר לו DNA, אז עכשיו הוא גמר את זה, ואז עוטף את זה ודוחף את זה לכיס. עכשיו, הנהלים האלה, הם קיימים במשטרה, אף אחד שלא יגיד שלא, הם קיימים, אף אחד לא אוכף אותם פשוט, לא בודקים אותם, בין אם אין להם כוח אדם, בין אם 1000 סיבות. עובדתית, לא בודקים אותם, השוטרים לא יודעים. כי גם, תראי, המוח, דיברנו על המוח האנושי, המוח האנושי ברגע שהוא בזירת פשע, בוא נגיד את זה ככה. ואתה עכשיו, בין אם אתה שוטר חדש, או כמה חודשים, או אפילו שנה או שנתיים, יכול להיות שלא עומד לך בראש מעייניך, כפפות, להחליף. אבל זה צריך. אז כבר מאינסטינקט, נכון. אבל כבר מאינסטינקט, אתה לא מחליף. ואז אתה עובר ממוצג למוצג, העיקר כדי לתפוס. תארי לך שבחדר ניתוח, תארי לך שבחדר ניתוח, הרופא היה אומר, אני לא מחליף כפפות בין זה, יצאתי החוצה וזה לא היה לי, הייתי בלחץ, אז לא החלפתי כפפות. והחולה מזדהם. הרי היו הורגים אותו, נכון? היו מעמידים אותו לדין, היו עושים מזה, וואו, איזה בלגן בתקשורת. הרי מעבדות זה דבר, או בכלל, עניינים כאלה רגישים, זה דבר שצריך להקפיד עליו. וכאן... אם אתה יודע מה עומד מאחורי זה. כן, אבל כאן אנחנו לא מקדישים לזה את המקום מספיק. כי המעבדות האלה, הן עוסקות בדיני נפשות, לא פחות מזה. תוצאות של מעבדות כאלה, הן חורצות גורלו של אדם. נכון. והמחשבה שהמעבדות האלה לא מפוקחות בשום צורה, הן לא שקופות, אף אחד לא יודע מה קורה שם. כל פעם שאתה מבקש את הנהלים, יש את סעיף 74, סעיף 108, נכון? אם אנחנו כבר נוגעים בזה, בואי נעזור כרגע לכל עורכי הדין שרואים אותנו, ולא יודעים בכלל על מה אנחנו מדברות מכל מה שקשור לתיק המעבדה. Okay. ברגע שעורך דין מקבל תיק, שאחת מהראיות המכוונות נגד הלקוח שלו, היא התאמת DNA. מה הוא צריך לעשות? דבר ראשון, לבדוק היטב את חוות הדעת. איך הוא בודק אותם? בדרך כלל מגיע לנו מסמך אחד, התאמה היא התאמה. זה מה שמגיע בפעימה הראשונה של חומר החקירה. נכון, וביחד עם זה אתם מקבלים גם דוחות תפיסה ופעולה, כלומר איך תפסו את המוצגים נכון. האלה. אז דבר ראשון, לבדוק שיש התאמה בין המוצגים שנתפסו בזירה, למוצגים שמגיעים למעבדה, כלומר שהמספרים של השקיות של המוצג חופפים. כלומר שאם כתוב בזירה שהוא אסף כפפות לטקס, אז במעבדה, לראות שזה באמת כפפות לטקס, כי זה חלק ניכר מהתיקים שלי, זה לעשות סדר במוצגים. יש בלגן, ואז אתה רואה שזה לא באמת כפפות לטקס, זה כפפת בד, וזה לא נמצא איפה שאמרו, זה דבר ראשון.
ואחר כך לא להיבהל. לא להיבהל מזה שאומרים לך שיש DNA. במיוחד לא כשיש ראיית DNA שהיא יחידה. הרבה פעמים לוקחים המון דגימות מהזירה, במעבדה בודקים חלק מהם, ואז בזאתי אין מספיק DNA, בזה לא יתקבל פרופיל. בסופו של דבר מפה לשם הם נשארים עם ראיה אחת או שתיים של DNA. לפעמים אבל הראיות האלה זה ראיית הזהב. כשיש ראיית DNA יחידה, צריך מאוד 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 להיזהר איתה. כי למה? DNA יכול להגיע לכל מיני מקומות, בכל מיני דרכים, ויש הרבה מאוד סיפורים שבסופו של דבר יצא מזה עור ופרח, ויש הרבה אנשים שישבו בכלא, למשל הסיפור המפורסם של אמנדה נוקס, סיפור של סטודנטית זרה שלמדה באיטליה, הייתה לה שותפה לדירה מאנגליה, מרדית קרצ'ר, אנחנו מדברים על 2007, הסיפור הזה התחיל, השכנה שלה, היא הייתה בקשר רומנטי עם שכן שגר למטה, זה היה בניין של סטודנטים כאלה, והשכנה שלה נרצחה בלילה שהיא טענה שהיא לא הייתה בבית. עכשיו, בדירה שמתחת, בדירה של החבר של אמנדה נוקס, נמצא סכין, כשעל ידית הסכין נמצא ה-DNA של אמנדה נוקס, ועל הלהב נמצא פרופיל חלקי של מרדית קרצ'ר, כלומר של הנרצחת. ומכאן הסיקה המשטרה שהיא והחבר שלה שותפים לרצח. הם הורשעו, אחר כך הם ערערו וזוכו, אחר כך הם הורשעו שוב, ובסוף הם זוכו לגמרי. וואו. זה היה תהליך מאוד מאוד ארוך, אז צריך מאוד להיזהר, והטענה הייתה שא' לא היה דם על הסכין, DNA כן יכול לעבור, אפילו אם זה קומה נפרדת, זה אותו בן אדם. DNA שלה יהיה על הידית, היא טענה, היא לא אמרה שהיא לא השתמשה בסכין, היא עשתה איתו אוכל, היא הכינה סלט. והטענה של השוטרים הייתה שהם מצאו בליץ', אקונומיקה בדירה, והסכין נוקטה עם אקונומיקה. זו הייתה הטענה של השוטרים. יש אקונומיקה בדירה, הסכין נוקטה. אפשר להוכיח את זה? שסכין נוקטה באקונומיקה? אפשר לראות, שם עשו בדיקות שאנחנו לא עושים פה, בדיקות מיקרוסקופיות ברמה גבוהה, והראו שיש חלקיקי עמילן על הסכין. כלומר, עמילן המקור שלו באוכל. שאם היו מטפלים בזה באקונומיקה, היא לא הייתה מוצאת גם עמילן על הסכין, היא לא הייתה מוצאת כלום. אז כנראה שהסכין הזאת לא נוקטה, וכנראה שהם יצאו זכאים בסופו של דבר. וכן נמצא במקביל, זה שמישהו רוצה להרשיע. כי במקביל נמצא DNA של בחור אחר מאותה דירה, מאותה חבורה, שנמצא, היא גם נאנסה. אז גם נמצא בנרתיק שלה, גם על הבגדים שלה, גם נמצא בהמון מקומות DNA של אדם אחר, ועדיין ההתעקשות. היה יותר קל לבוא על ה-DNA שנמצא על הסכין, ולהגיד, זה ה-DNA של הרוצח. המון פעמים ההרגשה הזה שמישהו החליט, מראש כבר שזה ככה. ועכשיו יהיה קשה מאוד לשכנע אותם שלא. כן. זה התחושה, ובארץ גם. תגידי, באמת מספיקה טיפה אחת של חומר מסוים כדי לקבוע התאמה, ולהרשיע על סמך זה בן אדם? תלוי של איזה חומר. דם, יש בו המון DNA. אמנם בכדוריות הדם האדומות אין DNA, אבל תאי הדם הלבנים שיש המון בדם, דם משאיר, במיוחד דם טרי, הרבה מאוד DNA. וככל שהוא מתייבש עם הזמן, עדיין ה-DNA נשאר? כן, ה-DNA יישאר, כן. אוקיי. כלומר, יכול להיות שבשלב מסוים לא תוכלי לזהות שזה דם אדם, אבל כל מה שהוא אנורגני, היונים של הברזל מההמוגלובין, שמזוהים בבדיקות דם כמו פנולפטלאין או בלוסטר, אלה נשארים הרבה זמן, וה-DNA בטח נשאר. זרע, גם יש בו הרבה דם. רוק, יש בו הרבה דם. זיעה, או דברים כאלה, אי אפשר לדעת. אז זיעה היא פחות חזקה אז בעצם, למעשה. כן. מזרע או מרוק או מדם. קשה למצוא, שוב, בן אדם שתמצאי חולצה של מישהו עם הרבה זיעה, את תמצאי על החולצה הזאת הרבה DNA, את לא יכולה לדעת אם זה בא מהזיעה, או שזה בא מהחיכוך שלו עם האור, של מי שלבש את זה. אין לנו שום דרך לזהות תאי אור. עכשיו, הרבה פעמים DNA שהם מייחסים לו, אומרים שזה DNA שהוא עבר במגע, הרבה פעמים זה לא בהכרח DNA שהוא עבר במגע, אלא DNA שהוא עבר, למשל, דרך רוק שאנחנו מדברים. אנחנו לא יכולים להבחין בין השניים. אבל חפץ שנמצא בסביבת חייו הטבעית של בן אדם, כמו מקום שהוא נמצא בו לעתים מזומנות, לפרקי זמן ממושכים, סביר שיהיה DNA שלו על חפצים בסביבה הזאת,
את לא חייבת להסביר אפילו איך. מעצם זה שזה הבית שלו, יש שם DNA שלו. מעצם זה שזאת העבודה שלו, שזה האוטו שלו, יהיה DNA שלו. אני זוכרת שהיה איזשהו תיק רצח, שגם התייעצנו איתך אז בזמנו, שמצאו DNA על האקדח, שמאותו אקדח נורא קליע, שאותו קליע הרג אישה, אוקיי? כן. ירי טועה, אבל בסוף זה הרג אישה. זה היה אחד התיקים הראשונים שקיבלתי, ואני זוכרת שאני קוראת את זה, ואני בוכה את נשמתי. חשבתי שזה התחום הזה לא בשבילי. כן, זה היה מקרה עצוב מאוד. כן, זו הייתה המורה. אבל ראייתית, בוא נדבר. נעזוב את הרגש בצד. ובעצם הנאשמים היו שני אחים. אוקיי? גם הפרופיל של שניהם היה מאוד, מאוד דומה. ובמסגרת החיפוש שנעשה כמו שצריך, בדקנו שהחיפוש נעשה כמו שצריך, תפסו אקדח במתחם אחר, שלא בוצע בו הרצח, מצאו אקדח, ועל האקדח היה DNA, ו-DNA של אחד מהם. וכשבאו ושאלו אותו, הטיחו בפניו את הראייה שיש DNA שלו על האקדח, אז הוא שאל, איפה מצאתם את האקדח? ואז אמרו לו, מצאנו את האקדח בככה וככה. ואז הוא אמר, אוקיי, זה בית של בני דודים שלי. אני שמה הרבה. אני משתמש בשירותים, אני משתמש במגבות, אני נמצא שם הרבה. ואחת הטענות שניסינו להעלות, זה בדוח החיפוש, אחד השוטרים אמר שהוא לקח מגבת, שהייתה תלויה על מתקן כביסה, ואיתה הוא תפס את האקדח. ואחת הטענות שאנחנו באנו וניסינו להעלות, יחד עם התייעצות איתך, זה שיכול להיות שה-DNA שלו עבר מאותה מגבת לאקדח. כי השוטר תפס את האקדח עם אותה מגבת. ואז את הסברת לנו את התנאים שצריכים להתקיים כדי שבאמת DNA יוכל לעבור. ושיש תנאים מסוימים, זה לא שאפשר לטעון על כל תיק, ה-DNA עבר, ה-DNA עבר. זאת אומרת שיש תנאים מסוימים. בואי תסבירי בקצרה מה התנאים האולטימטיביים שיכולים לגרום לדבר כזה לקרות. מעצם העובדה ש-DNA זה ראיה נסיבתית, צריך לבחון היטב את כל הנסיבות. עכשיו, ה-DNA הזה, במקרה הזה של המגבת, מגבת שעוטפת משהו, ישנה העברה פסיבית, יכולה להיות מעצם המגע, אבל היא באחוזים מאוד נמוכים. כשהמגבת יבשה, זה שונה מאשר שהיא לחה, נכון? אם יש לחות, זה שונה, ואם באמת הוא ישתמש במגבת הזאת לפני כן, אז סביר להניח, אם הוא ניגב איתה את הפנים וזרק אותה על המתקן הזה, ואז בא השוטר עם אותה מגבת, ולחץ, השפעה של לחץ, תפס בחוזקה את האקדח עם המגבת, אז כן, הוא יכול להעביר DNA שלו. מה הסיכוי שזה יקרה? אפשר מוציאים מאמרים ורואים מה הסיכוי להעברת DNA בין בדים, יש כל מיני אנשים שעושים הרבה מאוד מה שנקרא mock cases, מחקרי דמה כאלה, מדמים כל מיני מצבים, ואז לראות מה הסיכוי שזה יקרה. זאת אפשרות, DNA יכול גם לעבור בכביסה, בין בגדים של אנשים שונים. כמה DNA, זה תלוי באיזה בד, זה תלוי באיזה טמפרטורה, זה תלוי בהמון המון דברים. אוקיי, באיזה סבון. אבל זה יכול לקרות, זאת אומרת, זה לא מנותק מהמציאות, זה יכול לקרות. זה לא מנותק מהמציאות. DNA, תחשבי רגע על הדבקה של וירוס, של קורונה. אוקיי? בקורונה דיברנו על הדבקה, דיברו על הדבקה טיפתית, נכון? שעוברת ברוב. טיפתית, מגע הכי קטן, אוי ובוי, זה יכול להתפשט. אז כמו אנחנו מדברים על אותו... אז זה נכון, וירוס יותר קטן מתא, הרבה יותר קטן מתא, אבל מבחינת צורת ההפצה, אם וירוסים עוברים ככה ומגיעים לכולנו, בפרק זמן כל כך קצר, גם דברים אחרים יכולים לעבור. חומר ביולוגי מהגוף שלנו, אנחנו משאירים בסביבה שלנו, בכל מקום, בכל מגע. אם אנחנו יכולים לגלות אותו או לא, זה כבר עניין של באיזה טכנולוגיה אנחנו משתמשים. ובטכנולוגיות של ערכות הסמנים החדשות, יכולת הזיהוי היא בכמויות מזעריות של DNA. אנחנו יכולים לזהות כמויות ממש ממש קטנות, ומה שקורה שבמז"פ ובאבו כביר משתמשים בערכות המודרניות האלה, מקבלים את כל הנתונים, המון נתונים שהם לא יודעים מה לעשות אותם. פשוט לא יודעים מה לעשות איתם. אז לוקחים את מה שהכי בולט, מה שאפשר.
אבל המון נתונים גם הולכים לפח. כלומר, באותה מידה שאני רואה אנשים חפים מפשע בסכנת כליאה, שיקלעו אותם, אני יכולה... יש הרבה פושעים משוחררים אני יכולה לראות הרבה אנשים לתפוס שיש אותם. מלא ראיות, אני לא קובעת אם הוא פושע או לא, אני יודעת אם יש ראיות או לא. כן. מלא ראיות, והם ישנים בלילה בשלווה במיטה שלהם, ואף אחד לא מפריע להם. כי כלומר, בחור להתעלם כי לא עובדים מדברים מסוימים. כי לא עובדים עם תוכנות לניתוח הפרופילים, כי לא מנתחים תערובות של DNA. אז אני רק רוצה רגע לעשות סדר, כדי שאנשים באמת יבינו. בעצם כדי לתקוף ראיית DNA, יש לנו שני מישורים. המישור הפיזי, איך תפסו אותה, נכון. האם זיהמו אותה, האם תפסו אותה כמו שצריך, האם הדגימה נלקחה כמו שצריך, שאת אז הסברת לי שאחד הדברים הכי חשובים בדגימה, זה כשתופסים מכמה מקומות, שכל תפיסה תהיה עם מטוש חדש. נכון. נכון? אז זה מתחיל ככה, קודם כל על איך תופסים, תלוי עם רוב הזיהומים, זה לא שום דבר להעליב פה את חוקרי הזירה הישראלים, זה נכון לגבי כל העולם, רוב הזיהומים מתרחשים בדיגום בזירה. גם כשמזהמים זירה, לפעמים אין ברירה, כן? לפעמים חייב להיכנס פרמדיק, ואתה יודע, דברים כן. כאלה, שזה זיהום שאין מנוס ממנו, ולפעמים איך שתופסים לא מחליפים כפפות, שקיות המוצגים, עושים בהם שימוש חוזר בלי שחיטאו אותם, וכולי. אז רוב הזיהומים מתרחשים, או רוב הפגיעה במוצגים מבחינת חיות DNA, היא נעשית בזירה עצמה. זה יכול לקרות גם אחר כך. אז ששאלת אותי מה חשוב קודם, שאמרתי לך, לבדוק קודם כל את ההתאמה, איך תפסו את המוצגים, ושיש להם שרשרת מוצג. זה דבר חשוב. אחר כך, כשזה מגיע, אז אם המוצגים נדגמו בזירה, אז זה דבר אחד. אם הם נדגמו במעבדה, איך הם נדגמו במעבדה? האם במטוש? האם בגזירה? אם למשל לקחתי חולצה, ואני רוצה לדעת אם החולצה הזאת שלי. מצאנו את החולצה הזאת, היה על הדם של אדם שנרצח, ואת רוצה לדעת מי לבש אותה. אז לפי כל המחקרים שנעשו, רוב ה-DNA יהיה כאן בצווארונים, ובחלק הפנימי של החפתים, של השרוולים. איפה שזה מתיישב עם ההיגיון. איפה שהאור דק, ואז יש אפשר. איפה שיש חיכוך בין הבד לאור, שם יהיה הכי הרבה. אם אנחנו מסתכלים על החלק החיצוני, אז כמו שאת אוכלת, איפה שאת מתחלכת כשאת אוכלת, שם יהיה גם ה-DNA שלך. אוקיי? בחלק הקדמי של החולצה. חלקים האחוריים של החולצה, יהיה קרוב לוודאי DNA של אנשים אחרים שהם לא אני. אוקיי? אז כדי לבדוק של מי זה, אני יכולה לבדוק במטוש, ואני יכולה לגזור. אם אני גוזרת, אני גם מגלה את כל מה שהיה ה-DNA שהיה ספון בין הסיבים של הבד בתוכו. אז להשוות דגימת מטוש לדגימה שנלקחה בגזירה, תקבלי כמויות אחרות של DNA, תקבלי הרבה יותר DNA שלי, למשל, בגזירה מאשר במטוש וכיוצא באלה. כל הפרטים האלה הם חשובים. הם יכולים לשנות את התוצאה של להסביר על איך הגיע ה-DNA הזה למקום הזה. בוא ניתן דוגמה כדי שיבינו למה זה כל כך חשוב. נגיד שיש לנו אקדח, אוקיי? ויש לנו את ההדק, יש לנו את הקנה, יש לנו את כן. כמה מקומות ספציפיים שבדרך כלל מהם לוקחים את הדגימות DNA. נכון. עכשיו, זה מאוד משנה איפה בדיוק נמצא ה-DNA, נכון. כי זה מעיד על אופן האחיזה באקדח. אם זה מישהו שאחז, לחץ וירה, אז אנחנו נמצא במקום מסוים יותר DNA, נכון? אז פה בעצם זה נורא קריטי שלא ישתמשו במטוש אחד, זה הדבר הבא. אלא שהדברים יהיו מופרדים אחד מהשני, נכון? דיגום באופן כללי צריך לעשות משטח קטן, בדיגום מטוש אני מתכוונת, משטח קטן ככל הניתן. אוקיי? כמובן שאנחנו מוגבלים במספר הבדיקות, אבל בשטח קטן וכמה שיותר דגימות. כדי שנדע בדיוק מאיפה ה-DNA הזה. בדיוק. באיזה נקודה. אם אני לוקחת דגימת מטוש, גם מהידית, גם מההדק וגם מפסי הדריכה, באותו מטוש, ואני מוצאת DNA שלך, הוא לא מזוהם, אני פשוט לא יכולה לדעת מאיפה ה-DNA הזה נמצא. מה הנקודה המדויקת אם זה בידית וסתם אחזתי אותו, אז את הידית הם בדרך כלל עושים בנפרד, אבל אם זה נמצא גם על ההדק, אפילו זה, גם על ההדק, גם פסי, יש כל מיני מילים כאלה, עצר המחלק, וכל מיני מילים כאלה שאני הולכת לגוגל לבדוק מה הם, איזה חלק זה, לא משנה מה. דיגום צריך להיות משטח קטן ככל הניתן, גם באוטו, לא גם את הכפתור וגם את הידית וגם את לא יודעת, את החלק הפנימי, אלא כפתור לחוד, מטוש אחד, ידית, מטוש אחר. להפריד. כי בסוף אנחנו יודעים בוא נגיד ככה, אלוהים נמצא בפרטים הקטנים. גם, ו-DNA יכול להגיע באקראי. ככל שאתה יודע בדיוק, איפה נתפס ה-DNA, באיזה נקודה בדיוק, זה יכול הרבה לספר לך על
מה עומד מאחורי ה-DNA הזה? אם אני רוצה להגיד שאת השתמשת באקדח הזה, ולקחתי 4 דגימות נפרדות, 4 חלקים של האקדח, מפסי הדריכה, מההדק ומהידית, כל אחד במטוש נפרד, ואת היית שם בכל הדגימות, אז אני אגיד, סליחה. סביר להניח שאת אחזת פה, השתמשת בו גם אולי. או שמישהו אחר, אוקיי, מישהו אחר בדיוק פגש אותך לפני שאתה אומר, מתוקה, מה העניינים, ואז הוא הלך ולהשתמש בעניין, באקדח הזה, אז זה גם יכול להיות, אבל את צריכה להסביר איך ה-DNA שלך הגיע לשם. אם עשיתי את זה במטוש אחד, אני לא יכולה להגיד כלום, יכול להיות שזה רק בנקודה אחת. אז בעצם אנחנו כעורכי דין, כשאנחנו רוצים לבוא ולקרסם בראיות, להחליש את עוצמת הראייה, עצם זה שכל הדגימה מכל עבר האקדח נעשתה באמצעות מטוש אחד, זה נקודה לטובתנו. זה משהו שעוזר לנו לבוא ולערער ספק. יש מקומות בעולם שזה פוסל ראייה. אוקיי? כן. זה לא אצלנו. בכל אופן, לא, זה ככה הרבה מאוד שנים. מעורר משהו, אבל זה... אני מחכה לשופט הזה אחד, שיהיה אמיץ דיו כדי לפסול ראייה. כן. אצלנו איכשהו תמיד אפשר להכשיר את הראייה. גם עכשיו, עכשיו כשאני קצת יותר מבינה במערכת המשפט, אני חוששת פי 1000, כי אני יכולה להיות נורא צודקת מהבחינה המדעית, אבל אני יכולה לפגוע בהגנה של הנאשם. ומכיוון שאני באה מטעם ההגנה, אז אני צריכה נורא להיזהר גם בלטעון, וגם בלא להרגיז יותר מדי את השופטים, שזה הכי מעצבן אותי. כאילו, זה לא אמור הרי להיות ככה. אבל זה משהו שכן... לפעמים כשהשופטים לא יודעים משהו, ואת באה אליהם עם משהו חדש וחדשני, זה שם אותם בעמדה מאוד מתגוננת. של... יש כאלה שמקבלים את זה, ואומרים בוא נלמד משהו חדש, יש פה משהו. זה לא הרבה. ויש כאלה שהאמת מאוד מפחידה אותם. מאוד מפחידה אותם פתאום הטענה שאת באה ומעלה. נכון. אחורה גם, כי זה גורם להם לטעות פתאום, רגע. זה לא כזה ודאי כמו שחשבנו? כמו שעשינו בעשרות תיקים אחורה? זה מפחיד נורא, כי יום אחד זה יקרה. כן. יום אחד יבוא מישהו שיש לו מספיק כסף, או עורך דין מספיק נחוש, ויציג את הדברים ככה, שיאפשר גם פתיחה של תיקים אחורה. ואני חושבת שככל שנקדים, ואני עכשיו לא מדברת בתור סנגורית של אף אחד, לא מטעם ההגנה, לא מטעם התביעה, מטעם הראיות, אוקיי? מהצד של הראיות. ככל שנקדים לטפל בזה, הסיכוי שזה יקרה, הוא ירד. ויש לנו דרך. יש לנו... במדינה. אנחנו בפיגור, יחסית למדינות שאנחנו רוצים להיות כמותם, המפותחות, אנחנו בפיגור של... לדעתי 10.5 לפחות. עכשיו, כשאנחנו מדברים על תחום דעת, העניין הזה שזיהוי לפי DNA, או כל העניין של המדע פורנזי היה קודם, אבל זיהוי לפי DNA זה מדע חדש. זה התחיל פעם ראשונה ב-1985, היה פרסום ראשון. הוא חדש ולא חדש? 1985 היה פרסום ראשון, ומיד התחילו להשתמש בזה. אז 1985, אנחנו פעתי 2026, אנחנו מדברים על 40 שנה, לתחום דעת מדעי זה חדש. אם... יש במשך 2-3 AI, וכולם היום יודעים מה זה AI, זה לא ממש חדש DNA. כל הנושא של ה-DNA. לא, אבל גם מבחינת... פשוט הוא פחות מדובר. הוא פשוט פחות חוקרים אותו. אני מתכוונת מבחינת, א', זה נכון. פחות בודקים אותו. בארץ לא חוקרים אותו בכלל, את התחום הזה. לוקחים חוות דעת שבאו, הגישו, מובן מאליו, יש DNA, הלאה. אבל גם באופן אובייקטיבי, כשאני מנסה לדבר באופן אובייקטיבי, אני מבינה מה את אומרת, ובאמת בארץ המצב הוא חמור, אפילו יותר משאר העולם. לא נוגעים בתחום הזה כמעט. נכון, אבל גם באופן אובייקטיבי לגמרי, זה תחום דעת שהוא חדש, שהוא מתפתח. אז זאת אומרת, אוקיי, אז העברת DNA, מדברים עליה מ-97, זה לא הרבה מאוד זמן, אבל כבר אנחנו עם הסטארט-אפ ניישן שאנחנו מתיימרים להיות, כבר היינו אמורים... לקח לנו רק 25 שנה, באמת להעלות את זה מול בית משפט. לראשונה שזה עלה בבית משפט, זה רק אחרי 25 שנה, שבכלל, מהרגע שזה התחיל להדד בעולם, כי מערכת המשפט היא מערכת מאוד שמרנית, היא לא אוהבת חידושים. אני חושבת, בדיוק, פחדנו לבוא ולהעלות משהו חדש, טענה חדשה, שזו טענה הגיונית לגמרי. אתה מבין, היום בדיעבד אתה מבין כמה היא הגיונית, כי את מסבירה את זה מבחינה מדעית, איך דבר יכול לעבור מדבר אחד לדבר אחר. כן, אבל באמת בהרבה מדינות מהעולם, זה דברים שקורים עכשיו, אבל אצלנו גם אין את הרצון, יש איזושהי ממש, יש אנטי, אין את הרצון לפתח, היא אמרה שזה ככה, אז בואו נבדוק את זה. כן. מה פתאום? היא אמרה שזה ככה,
בואו נשתיק אותה שלא ישמעו, זה הרוח, ואת זה אני חושבת שכן הציבור צריך לדעת. זה לא רק לגבי זיהוי של אנשים שפשעו או זירות עבירה, אנחנו מדברים על בדיקות אבהות. יש בדיקות אבהות שהן לא, בדרך כלל זו בדיקה פשוטה, אבל יש כאלה שהן לא פשוטות. כשהאבא הוא אחד, יש אבא ביולוגי, שלא ברור מי מבני המשפחה, מי מהאחים הוא האבא. שיש הרבה ניסויים, יש דברים כאלה שהבדיקות האלה הן יותר מורכבות. זיהוי שאירים בכלל, זה לא דבר פשוט. זאת אומרת שלא רק בנושא פלילי, לא רק בפן הפלילי, בכל פן זיהוי קורבנות אסון. זה משהו שחשוב לשים לב אליו ביתר שאת. בטח, זיהוי קורבנות אסון, ואם אנחנו הולכים כלפי קדימה, אנחנו מסתכלים קדימה, הרי זיהוי ביומטרי, מתישהו יגיע גם ל-DNA. מתישהו היום אנחנו עושים רק טביעות אצבע. את אומרת קורבנות אסון, וזה פשוט מהדהד לי, בבית משפט, אני זוכרת שבהנחייתך את עזרת לי לשאול את השאלות הנכונות, ואת אמרת לי שאלה כזאת, תשאלי את המומחית מטעם המדינה, האם על סמך ההתאמה שהיא קבעה בתיק הזה, היא הייתה קובעת בזירת אסון, התאמה בנוגע לחלל. כן, אני זוכרת את זה. והיא שתקה. היא שתקה, לא היה לה מה להגיד. איכשהו יש באמת משהו, אני חושבת ב4 שנים שאני מתעסקת בזה, אני התבגרתי באיזה 10.5 גם, יש איזה משהו משונה כזה, שעל הזיהוי של המתים שלנו, אנחנו נורא נורא מקפידים. ממש מקפידים, ויפתחו קבר, ויבדקו. אבל בן אדם חי שזה יכול לשנות לו את החיים, על האנשים החיים, אנחנו מדפדפים אותם כאילו אין מחר. זה כאילו משהו שהוא לא נתפס. נורא. תגידי לי, נבית, במקרה, ובאמת יש התאמת DNA על חפץ מסוים, אבל אין DNA אחד על החפץ. תערובת? כן. יש כמה וכמה סוגי DNA על אותו חפץ. כן. מה המשמעות של זה? א', היום, בבדיקות המתקדמות של היום, בדרך כלל יש תערובות. כלומר, למצוא באמת רק פרופיל אחד, זה יחסית נדיר. עם דם או משהו שמכסה על הכל, אז תמצאי פרופיל. אז מדברים על פרופיל בולט, לא על פרופיל יחיד. פרופיל בולט זה אומר שאנחנו מדברים על תערובת 3 אנשים. נגיד ש3 אנשים השאירו את ה-DNA פה על השולחן. את, אני ועוד אדם לא ידוע. אוקיי? אז אני יכולה להגיד שבחלק שקרוב אליי, דגמנו, ה-DNA שלי היה 80% מהתערובת, שלך 10% מהתערובת, ועוד 10% של בן אדם לא ידוע. אוקיי? עכשיו, מה זה אומר שה-DNA הוא בולט? זה אומר שאת רוב ה-DNA אני השארתי, שבמצב השכיח, אם זה חפץ שלי, או אני נגעתי בו, או אני השתמשתי בו, ה-DNA שלי יהיה שם יותר מאשר של אחרים. למשל, בואו ניקח ידית של סכין. יש כמה וכמה ניסיונות, מאמרים, פרסומים מדעיים, שבדקו, נתנו לאנשים סכין, להתעסק איתם כאילו זה הסכין שלהם. אם זה הסכין שלי, סביר להניח שיש שם DNA שלי בולט או לא. נתנו להם להתעסק אחר כך נתנו להם ללחוץ יד למישהו, לכמה שניות, ואז לקחת את הסכין ולדקור איזה גוש קלקר או פולימר מוקצף כלשהו. היה DNA של אותו בן אדם שהם לחצו את היד. בחלק מהמקרים, ברוב המקרים היה. כלומר, לא בכולם, אבל כן. היה, ה-DNA שלו היה שם משני. אוקיי? אז אם זה DNA, עכשיו, אם לקחו סכין נקייה, ונתנו למישהו פשוט לקחת ולתפוס ולדקור אותה, לדקור. אז גם אם אתה תוקף, גם רוב הסיכויים שה-DNA הבולט יהיה שלך. אבל יש מקרים חריגים, יש מקרים חריגים. יש למשל מה שנקרא פשע אופורטוניסטי. זה אומר שאני לא באתי עם סכין מהבית, אבל הגעתי למקום, הרגשתי מאוימת, סתם, לקחתי סכין שהייתה לידי ודקרתי. אוקיי? ואז ה-DNA, אני דקרתי, אבל ה-DNA שלי צפוי להיות שם מקסימום עד 50% מהדגימה. אם דקרתי במשך דקה שלמה, שזה מלא. אם דקרתי בין 2 שניות ל-30 שניות, ה-DNA שלי לא יהיה יותר מחצי. אוקיי? אז בעצם לא תמיד כמות ה-DNA יכולה לספר את הסיפור האמיתי של מה שקרה. נורא חשוב לתת את הדעת על מה שנקרא רמת הפעילות. איזה פעילות הובילה לזה שה-DNA שלי יגיע למקום הזה? האם זה בגלל שאני אחזתי בכוס הזאת, אז ה-DNA שלה עליי, או שמישהו אחר לחץ לי יד
ונגע בכוס, ולכן ה-DNA שלי עליי. צריך לבחון את כל התרחישים שמסביב, לבחון את ההסתברות של כל אחד, ואז לקבוע את המשקל של הראייה, את העוצמה שלה. כמה היא תומכת בהנחה של התביעה, או של ההגנה, לחילופין, וכמה לא. זאת אומרת שלא תמיד ה-DNA מספר את מלוא הסיפור. הרבה פעמים הוא לא. הוא יכול לחזק גרסה מסוימת, הוא יכול להפריך גרסה מסוימת, אבל הוא לא מספר את כל הסיפור. מראיות, מ-DNA שנמצא בנקודה מסוימת לבדו, רק מזה, אסור לנו להסיק מסקנות מרחיקות לכת. תמיד צריך לבחון את הנסיבות שהובילו לזה שה-DNA שיהיה שם, את כל התרחישים האפשריים. כי יש המון תרחישים. כי יש יותר מתרחיש אפשרי אחד. המשטרה בודקת את התרחישים? לא. המשטרה בכלל לא מתייחסת לאיך ה-DNA הגיע לחפץ או למוצג, בכלל לא מתייחסת לזה, ובית המשפט גם לא. כלומר, צריך יש עוד עבודה רבה לפנינו, וזה חשוב. וזה חשוב שידעו את זה, העורכי דין. מה יש לך להגיד לנאשם או חשוד שנמצא בחקירה, והחוקר נכנס עם דף של ראיית הזהב, מטיח בו, אומר לו, הלו חביבי, יש DNA שלך במקום. אז אני רוצה להגיד לך, מחקירות של נאשמים שאני קוראת, הרבה פעמים הנאשמים יודעים הרבה יותר מעורכי הדין שלהם ומהמשטרה. כלומר, הם יודעים כבר להגיד, מה, זה הבית שלי, סביר שיש שם DNA שלי, הם יודעים להגיד את זה, גם כאלה מאוד צעירים. לא במקרים הקלים. בוא נצא מהבית. בבית זה מאוד קל שיהיה DNA. לא בבית, במקום אחר, במקום מרוחק. בזירת עבירה. זה נורא משנה. מה העצה שלך לבן אדם שיושב כרגע בחקירה, חשוד או נאשם, שמציגים לו את המסמך הזה, שרשום התאמה, וזה מה שהוא רואה במהלך החקירה. שום דבר, זה לא תורה מסיני, זה לא כתוב באבן, וצריך לבדוק את זה היטב. מה שאני מציעה לאלה שפונים אליי, לא מספיק להביא את חוות הדעת ואת הנתונים שבדרך כלל הפרקליטות מספקת, צריך את מה שהפרקליטות בדרך כלל לא מספקת וצריך לבקש, שזה הקבצים הממוחשבים שיוצאים מהמכונות של הבזר. לי יצא לבקש אותם כמה פעמים, ועד שלא יצא לי הנשמה, אני לא קיבלתי אותם. הם לא אוהבים לתת את זה, אבל להתעקש, זה חובתם לתת את זה כמו כל חומר ראייתי אחר שצריך להגיע אליכם, ואז כשאני מנתחת את הראיות האלה, אני מנתחת אותה מאפס, ולא מסתכלת רק על הניתוח שהמשטרה נתנה לי, אז אני יכולה למצוא כל מיני דברים. הרבה פעמים אומרים, יש פה פרופיל בודד שלו. ואז את בודקת את הממצאים שאת הגעת אליהם, לעומת הממצאים שהם הגיעו אליהם, ובודקת עם... שמה ששונה זה רק הניתוח, כלומר, הנתונים זה אותם נתונים, הבדיקות הם עושים, המשטרה תמיד תעשה את הבדיקות, אבל אם הגעת לתוצאה שונה, אז יש משהו בדרך כן, הרבה פעמים אומרים, זה פרופיל יחיד שלו, ואני פותחת את הנתונים, ואני רואה שיש שם עוד 2, חוץ ממנו, ובגלל שאין לנו הגדרות, ואין כללים, אז גם אי אפשר לבדוק אותם. תשאלו תמיד, הם אומרים לכם, זה פרופיל חלקי, מה זה? הם אומרים לכם, וזה התאמה. תשאלו אותם, מה זה התאמה? מה זה פרופיל בר השוואה? מה זה אומר שיש התאמה? כמה סמנים אני צריך שיהיה לי? ואז אתם תראו שאתם מקבלים כל מיני תשובות. כי אין כללים ואין חוקים, והרבה פעמים כל אחד ממומחי המעבדה עושה מה שבא לו. מהניסיון שלי, אני יודעת שלפעמים אתה רק זורק להם את המושגים בדיוק. האלה באוויר, והם מתבלבלים. כי הם לא רגילים שאנשים מכירים את המושגים האלה. זה צריך להשתנות. אני בכל אופן משתמשת בזה, כשאני מגיעה לפרקליטות לפגישות, בתיקים שיש בהם DNA, אז אני זורקת להם באוויר, כי בסוף בפגישה אתה מנסה לזרוק, לראות מה תופס. זה תמיד נכון, את יודעת. אתה רואה שהם פשוט מתבלבלים. ידע זה כוח. ברגע שאתה זורק להם כמה סמנים, ולא, זה לא פרופיל מלא, ורגע, יש פה עוד תערובת, הם מתבלבלים, רק מעצם השאלות. כי גם אתם עובדים מול הפרקליטות. אבל חשוב לי וגם הפרקליטים לא מבינים הרבה. נכון, חשוב לי פה מאוד, משהו מאוד חשוב לבוא ולהציב, שבסוף, אם אתה כסנגור, יש לך לקוח שבא ומספר לך סיפור אחר, הוא אומר לך, לא יכול להיות שה-DNA שלי היה שם ושם, כי אני לא הייתי שם. תחקור.
כן. תבדוק. אתה לא יכול ללכת על הבבל, על הפרקליטות, ולזרוק את המושגים ואת המונחים האלה. נכון. זה עובד במקרים מסוימים, אבל במקרים שהלקוח שלך טוען לחפות, אל תשחק עם זה. כך איש מקצוע. מגיע אליך התיק, מגיע אליך הקבצים שאת אומרת עכשיו שצריך לבקש אותם. בואי, כשרוב הסנגורים שיפתחו את הקבצים, זה סינית. הם לא יכולים לפתוח אותם. הם לא יכולים, הם גם לא מבינים מה יש בהם. הם לא יכולים לפתוח אותם. כל הגרפים וכל הדברים, סנגורים לא מבינים מה, וזה בצדק, זה לא המקצוע שלנו. לא למדנו את זה. אבל יש כאן בעיה, יש כאן איזו איפה ואיפה שהיא מאוד מאוד קיצונית. את מבינה שהתביעה, אני מצאו DNA שלי בזירה, ואומרים לי, את ביצעת עבירה עכשיו. נגדי יש את הפרקליטות, שטוענת מה שהיא... נגדך יש עשרות מומחים. סוללה של מומחים, גם כשאני באה להעיד, דרך אגב, ליד הפרקליט, יושבת, אמרתי, אני תמיד אומרת שהם להקה, ואז הם נעלבים. לא, ממש יש שם לפחות שני מומחי מז"פ, ששולחים לו פתקים, ואומרים לו איזה שאלות, איך להתקיל אותה. אוקיי, שזה גם פסול. מצד שני יושב הסנגור, ועומדת מול המומחה, ואין לו מושג אפילו מה לשאול. נכון. עכשיו, בית המשפט הוא מאוד, כאילו, התשובה של השופטים, תמיד זה מהמם אותי. לא, אבל הפרקליטה צריכה עזרה. אבל סליחה, מה הסנגור לא צריך עזרה? יש כאן איזה חוסר הגינות, וועדת דנצינגר, דרך אגב, העלתה את הנקודה הזאת. זה לא משהו שאני ממציאה, זה משהו שהוא קיים. ואני חושבת שהדבר הכי חשוב כרגע, זה לבנות איזשהו גוף אזרחי, שיספק את המידע הנחוץ לסנגורים, כדי שהם יוכלו להתגונן. פה אנחנו מדברים כבר ברמה הרוחבית. פה אנחנו כבר מסתכלים רחוק שאנחנו רוצים בגדול. נכון. אני מדברת עכשיו בקטן. באמת אני אומרת. ברגע שמגיע תיק, יש משהו שנראה לא מסתדר עם הראיות, בין הגרסה של הלקוח. גם אם נראה שהוא מסתדר. לא תמיד הגרסה של הלקוח היא אמיתית, ואני מקבלת את זה, אבל ברגע שיש לך תיק, שהבסיס שלו הוא ראיית DNA, תבדוק אותה. אל תסמכו על כלום. וכשאני אומרת תבדוק אותה, אני אומרת חד משמעית לפנות אלייך, כי לצערך או לשמחתך, אין לך הרבה תחרות. נכון, יש, אבל לא רק אותי, יש את דני זאבי ויש את פלוצקי. שהם לא בדיוק כמוך. כולם אנשים טובים, הם פשוט, אני אוהבת מספרים. הקטע שלי זה הביואינפורמטיקה, דאטה אנליזיס, וזה אף אחד לא עושה. עכשיו, המטרה שלי זה שיהיו עוד כמוני שיוכלו לעשות את זה, ואז אני אוכל לחזור לצמחים שלי בשמחה רבה, אבל זה באמת אף אחד לא עושה, שזה, כל פעם אני חושבת, מה, רק אני בכל הארץ עושה את זה? ובגלל זה אמרתי לא שפוי. בפתיח, עורך דין פלילי טוב היום במדינת ישראל חייב להכיר אותך. תבחנו את הראיות. חייב להכיר אותך, כי זה לא שיש עוד כמוך. זה לא שיש לי מומחה, שיש תחרות, אז אני יכולה גם לא להכיר אותך. את המומחית, כמעט היחידה, שעושה את הדבר הזה ספציפית. שפותחת את הנתונים של המשטרה מההתחלה, אני לא מכירה עוד מישהו שעושה את זה. אני גם לא מכירה. ואני חושבת שזה דבר שהוא חיוני, לא משנה מה הלקוח אומר, תבדקו את הראיות שנותנים לכם. זה תמיד נכון. המעבדות שלנו נשמעות יותר טוב ממה שהן בפועל. יש שם מחסור עצום בכוח אדם, יש כל מיני נסיבות מקלות יש להן, למה זה ככה, אבל חירום. זה ככה. אנחנו מצב חירום כבר 70 משהו שנה, לא? בדרך כלל הטענה זה תמיד מצב חירום. העניין הוא שהיה לזה אולי, בתחילת הדרך היינו מדינה צעירה, מוקף אויבים, את יודעת, אז היו דברים שהיה מותר לכוחות הביטחון, המשטרה והביטחון, שהם, הכל מותר להם בעצם, אין להם מגבלות, אנחנו כבר לא שם, זה כבר לא תואם גיל מבחינת המדינה להתנהל ככה, ואם אנחנו רוצים להישאר מדינה דמוקרטית, אנחנו חייבים שיהיה איזשהו מישהו שיכול להתווכח עם התוצאות שהמשטרה נותנת, אין אף אחד שיכול לעשות את זה. נבית, מתי צריך להכניס אותך לתמונה? בשנייה שאתם מקבלים את הראיות. השנייה שאתם מקבלים את הראיות, במקרים חריגים, כאילו, אתה יודעת, שאומר, אין, הוא הודע, אין פה מה להתווכח, אנחנו הולכים לסגור משהו, זה משהו אחד, אבל כשיש ספק, אתם מקבלים ראיות DNA, תרימו טלפון, לייעוץ ראשוני בטלפון, אני אפילו לא גובה תשלום, אין שיחה ראשונה, בטח לא, וגם על בחינת התוצאות, בחינת התיק, ובחינת הקבצים, התשלום הוא זהו, שאני רוצה, אני דווקא רוצה להציף את זה, כי מרגיש לי שהרבה עורכי דין, או הרבה אנשים חושבים שלא להעמיד עכשיו מומחי DNA, רופאה, שתבדוק את הדברים, וזה בטח עשרות אלפי שקלים.
בוא נשים את הדברים על השולחן, ייעוץ ראשוני, בדיקה של חומר הראיות, עולה בטווח מאוד מאוד נגיש. נכון. בוא נגיד ככה. כן. שבו את, אם את רוצה לפרט על זה, תפרטי על זה עד כמה שאת רוצה. 2,500 שקל לסריקה ראשונית של התיק, אז בוא נגיד ככה. נגד מי. אז בוא נגיד ככה. אין תיק פלילי שמונחת בו ראיית DNA, שלא שווה לשים בו את ה-2,500 שקל האלה כדי לבדוק את העניין. כדי לדעת מול מה אתה מתמודד. בדיוק. אני חושבת שהרבה פעמים עורכי הדין, גם אלה שהם קפדנים ודקדקנים ולא יודעים מול מה הם עובדים. ההגדרות של המז"פ, הם לא אומרים לך 10% מהדגימה הזה של הנאשם, הם אומרים, לא ניתן לשלול את הפרופיל של הנאשם מהתערובת. מה זה? לא ניתן לשלול. אוקיי? או כל המושגים האלה בא בחשבון כתורם. מה זה אומר? אין לנו מושג מה זה אומר. גם להם לא. מה זה בא בחשבון? מה ההבדל בין בא בחשבון ללא ניתן לשלול? מה ההבדל ביניהם? ולוודא שכשאומרים לכם שזה פרופיל יחיד, זה באמת פרופיל יחיד. כי תרחישי העברה הם יותר נדירים, DNA מועבר, יותר נדיר, זה לא בלתי אפשרי, אבל יותר נדיר ש-DNA שמועבר עובר לבד. כלומר, שתמצאי רק את ה-DNA של המועבר, ולא את של מי שהעביר אותו. בדרך כלל תמצאי את המועבר ואת המעביר ביחד. אלא אם כן הוא אתה כפפה או משהו כזה. יש כל מיני, את יודעת, איזה תנאי מזג אוויר. לפעמים אישה יכולה לשים קרם לחוט, ואז היא תשאיר הרבה יותר DNA בסביבה שלה. יש איזה ניסוי כזה, שאחד מהמשתתפים באופן קבוע, 25% מהדגימה שלו, היה שם DNA של הבת זוג שלו. ואז כן, הם בדקו, בקיצור, דברים כאלה קורים. לבדוק, לא לקבל כמובן מאליו שום דבר. מצד שני, צריך גם להיזהר בתרחישים, לא כל תרחיש יש DNA. לא להעלות קונספירציות לא ריאליות. בדיוק. הכל צריך להיות בגבול הריאלי ובגבול ההגיוני. וכן, את יודעת, אף אחד לא באמת יודע כמה DNA אני משאירה כשאני לוחצת ככה על היד על השולחן. אבל יש מספיק נתונים אמפיריים שנאספו במהלך השנים האחרונות, בטח 20-25 שנים האחרונות, שיכולים לתת לנו מושג על מה סביר, מהו התרחיש היותר סביר. זה כן. כן. ואת בעצם יכולה לעזור, לחזק, בתור סנגורית, אם אני פונה אלייך, את יכולה לעזור לי לחזק תרחיש מסוים שאני מעלה, או לבוא ולהגיד לי, תקשיבי, התרחיש הזה פחות סביר, לפי הראיות שאני בוחנת אותם. אני קצת קשה בתחום הזה, במיוחד עם עורכי דין שיש להם המון... קודם כל אני בודקת ושאף אחד לא ידבר איתי. אני שומעת את הסיפור, אני רואה מה שאני רואה, זה מאוד חשוב לי כמה שפחות, כן לדעת מה פרטי התיק, אני קוראת את כתבי אישום ואני קוראת... אבל רוצה להיות אובייקטיבית, לבחון קודם כל את המדע, את הראיות המדעיות. זה המוטו שלי, יש שניים כאלה. קודם כל, שהאמת זה טיעון שקשה להתווכח איתו, ושאני מהצד של הראיות. אני לא יודעת אם הוא אשם, אם הוא עשה, אם הוא לא עשה, אני יודעת מה שאפשר להסיק מהראיות האלה. זה כן. וזה גם מה שצריך לעבור לבית המשפט, זה צריך להיות מאוד ענייני, הרבה פעמים מכניסים לשם המון דברים שלא אמורים להיות שם, זה מדע לכל דבר, זה לא ג'אנק סיינס. עכשיו, מכל הראיות הפורנזיות הביולוגיות שהיו בכלל, היו הרי פעם סימני נשיכה, וסימנים של שפריץ של אדם, אתה יודעת, הסימנים, כל אלה נפסלו על ידי הארגונים הבינלאומיים. נשאר לא הרבה, נשאר סימני נעל, טביעות נעל, טביעות אצבע ו-DNA. אז עם מה שיש, צריך לעשות את הכי טוב. מסכימה איתך, גם אני יכולה להגיד לך שבשנים האחרונות, השם שלך כן עובר בפרקליטויות. תראי, אני אף פעם לא פרסמתי את עצמי. אני יודעת. אז כאילו, זה רק עובר מפה לאוזן. אני חייבת להגיד לך משהו שאני כאילו, זה תחום מדהים, מאוד מאוד מעניין, וזה נורא נורא חשוב. באמת, הוואקום שיש בתחום הזה הוא מטריד. למה את עושה את זה? זו שאלה טובה. למה עזבת את הצמחים שלך? שאלה טובה. והחלטת שאת עושה משהו כזה. תראי, זה לא כזה שונה. אני עובדת עם DNA, גם בצמחים, בסמנים גנטיים, בפרופיל גנטי של צמחים. לא, אבל הדיני נפשות האלה, על להתעסק עם עורכי דין, עם פרקליטים, עם שופטים. אני ניסיתי לעזוב את זה. למה? מה מניע אותך פה? זה מדיר שלנו. הרי לא כסף, אני מכירה אותך, ואני יודעת שחד משמעית לא כסף. לא. כסף זה לא, זה חיוני, כן, אבל זה לא הכוח המניע. זה לא מה שמניע אותך פה. אם הייתי רוצה כסף, היה לי אתר וכו', זה לא זה, אני עדיין מתלבטת, כי זה תחום שמפחיד.
למה? לא יודעת. אם זה החוסר צדק, העוול הזה שנגרם, אני רואה אנשים שיושבים במעצר שנים, זה מעצר. כשאין נגדם ראיות, זה מטריף אותי. מה הסיבה הפסיכולוגית לזה? לא יודעת, אפשר בטח למצוא משהו מהילדות, אבל זה לא מניח לי. לא יכול להיות, וזה באמת יכול לקרות לכל אחד. DNA שלך יכול להתגלגל, הסיפור הזה של אמנדה נוקס הוא מטלטל. זה מין ילדה טובה ירושלים כזאת שהתגלגלה למקום הלא נכון, בזמן הלא נכון. 4 שנים האישה הזאת ששבה בכלא. הקטע הזה שאתה פיון, שאתה חסר אונים, ואף אחד, כאילו, שום דבר שאתה יכול לעשות, מישהו החליט שאתה עשית את זה נקודה, ולא יעזור בדין פשוטו כמשמעו, זה משהו שאותי נורא מפחיד. אני באמת חושבת גם שמערכת המשפט בישראל היא מאוד לפעמים אטומה. אני יכולה להגיד לך שיש הליכי מעצר, שאני באה וטוענת במסגרת הראיות לכאורה, טענות מסוימות, לפעמים גם שקשורות מאוד להימצאות DNA, ואת יודעת מה התשובה של השופט? או של השופטת? אם הוא יזוכה, זה משהו אחר, תנהלו את זה בתיק הפלילי. אבל מה זה לנהל את זה בתיק הפלילי? מה זה אם הוא יזוכה? אבל כרגע אתה מחליט אם להותיר אותו במעצר, להוכיח את חפותו. עוד שנה, 2, 3 שנים, אז אתה לא רוצה להיכנס לסוגיה הזאת? לא, זה משהו שהוא לא... זה משהו שהוא באמת... אם יש משהו שהייתי יוצאת לרחובות בגינו, זה. זה... לא, זה זכויות אדם בסיסיות. עכשיו, מצד אחד אני יודעת שאנחנו חיים במדינה מאוד... אבל את מבינה שכמו שהמדינה מתנהלת כיום, הפשיעה רק הולכת ועולה, נכון? אז משהו כאן לא עובד. נכון. אז אולי פה ננסה משהו אחר. עכשיו, זה שבן אדם עוצרים אותו, יכולים לשלול ממנו את החופש, הוא לא יראה את הילדים שלו גדלים, 3-4 שנים, כשאין ראיות, אלה את הדברים האלה של לבחון אם יש ראיות, או איך הגיע ה-DNA, עושים לפני שמוציאים כתב אישום, לא אחרי. זה המעבדה אמורה לעשות. אבל כשיושב שופט מעצרים, ורואה את חוות הדעת של המדינה, או מבחינתו יש ראיות. אז כאן... הוא לא מנסה בכלל, לא משנה, אני ניסיתי את זה כמה פעמים, כמה אתה מנסה באמת לקרסם במסגרת הליך המעצר, כן? הליך העיקרי זה סיפור אחר, במסגרת ההליך המעצר, לבוא ולהגיד, אבל ההתאמה הזאת היא לא מדויקת, כי ככה וככה וככה, זה אפילו לא מעניין את השופטים. הם לא רוצים להיכנס לזה, הם לא מעוניינים להיכנס לזה. מבחינתם, יש דף שכתוב התאמה של DNA, תשחררי אותי. אני בכלל לא נכנסת לשם. אז אני אומרת שזה חייב להיות מישהו, שמגיע סנגור, שבא מהצד השני, שנותן קונטרה. שיכול להתווכח עם התוצאות האלה. שהיא באה ואומרת, יש לי התאמה, 10 סמנים, הם כותבים 10 סמנים מתוך 11. עכשיו, הפרופיל הוא מכיל 21 סמנים. זה לא 10 מתוך 11. זה שצמצמת את 100% שלך, זה אומר שהייתה לך בעיה. ל-11 סמנים, לא, זה לא אומר שיש לך 90% התאמה. זה שכל הסמנים, לא כל הסמנים עלו, זה אומר שהייתה בעיה בפרופיל. היה שהוא איזה חומר, מעכב PCR, משהו, שגרם לזה שלא כל סמני הפרופיל עלו, וקיבלת רק 11 סמנים, ומתוכם 10 מתאימים לו, זה לא 10 מתוך 11, זה 10 מתוך 21. והשאלה היא, מהו פרופיל בר השוואה? שזה אפילו לא חצי. האם פחות מ-50% התאמה, זה פרופיל בר השוואה, כן או לא? ואלה דברים שצריכים באמת, הם צריכים להיות שגורים, ואת יודעת, זה צריך להיות, כמו שאנשים זורקים עכשיו touch DNA, ככה זה צריך להיות שגור. אז בדיוק התחלתי לספר לך שהשם שלך כן עובר בין הפרקליטויות, אוקיי? ואני יכולה להגיד לך שמהצד של הסנגורים, את כלי נשק, בוא נגיד כך, כרגע. כי ברגע שאני אומרת, כן, יש לי חוות דעת של דוקטור נבית חבר, שבאה וקצת מראה שהחוות דעת שלכם לא ממש מדויקת. וכמובן, אם אנחנו באים עם חוות דעת ראשונית כתובה שלך, זה עוזר ברמות מטורפות במסגרת ניהול המשא ומתן. ברמה מטורפת. עכשיו, אני לא מדברת בכלל על לקוח שהוא חף מפשע. לקוח שהוא חף מפשע אמיתי, אני בכלל לא בעד ללכת למשא ומתן ולנסות להגיע להסדר. לא בעד. בעד להילחם, לקחת אותך, לבדוק את כל האפשרויות. תדעת, השאלה זה עלות מול תועלת. נכון, אבל אצלנו, ברגע שמדובר בלקוח שאנחנו יודעים שהוא אשם במשהו, אוקיי?
אבל אתה בא בסוף לפרקליטות, ואתה מנהל משא ומתן, באיך אספו את הראיות בצורה נכונה, לא אספו את הראיות בצורה נכונה, מה לטובתי, מה לטובתכם. וברגע שאנחנו מעלים את העניין הזה של, יש לנו חוות דעת ראשונית מנבית, זה מפחיד אותם. כן, זה כבר אמרו לי, שמישהו אמר לי שיש להם בפרקליטות. אז החלטת, לוח כזה של קליעה למטרה. הצלחת לעורר אימים על הפרקליטות, שזה לא קורה הרבה. זה לא קורה הרבה. העניין הוא שזה דברים שצריכים באמת, השאיפה היא שלא יוגשו כל כך הרבה כתבי אישום, כי המון, רואים, זה לא רק אני אומרת, יצא מאמר של המחלקה לקרימינולוגיה באוניברסיטה העברית, שמראה שבישראל יש overuse של DNA evidence, כלומר אנחנו משתמשים, יש DNA, כתב אישום, וזה כדאי לצמצם את זה, זה גם יוריד את העומס ממערכת המשפט, זה גם יחסוך הרבה מאוד סבל לאנשים, וזה גם אולי יביא לכתבי אישום שמובילים להרשעה שהיא מוצדקת. זה מבחינת האזרח הפשוט. נביא, תספר לנו על איזשהו מקרה מעניין אם את יכולה. זה מקרה מעניין שככה זכור לך, חוץ מהזיכוי עד שדיברנו עליו בבאר שבע, מאז היו לך עוד זיכויים, בוא נדבר על זה. כן. יש לך, אני בטוחה שבטוח יש לך איזה מקרה ככה שהיה בלב, כאילו משהו שהוא יותר היה אישי. יש יותר מאחד כזה, אבל עדיין תיקים מתנהלים, אז אני... משהו קצר, שתשתפי אותנו באיזושהי דוגמה, שבאמת... אני אספר לך את המקרה שהחריד אותי מאוד. האמת שכולם החרידו אותי מאוד. מה החריד במיוחד? אבל יש איזשהו... זה גם היה זיכוי, זה היה זיכוי כשהשופטת כתבה שהיא, העדתי 4 ימים, במשך שנה, עדות מהגיהנום, ממש, זה היה נורא, והשופטת כתבה בסוף, היא זיקתה, והיא כתבה שהיא לא השתמשה בחוות הדעת. זה שישע אותי, אבל אני יכולה להרשות לעצמי לדבר על זה. זה היה תיק פשוט יחסית, תיק פריצה לקיוסק. עכשיו, אני לא הבנתי למה הפרקליטות מתעקשת כל כך, תיק פריצה לקיוסק. הראיות היו כפפות שהיו בפח שהיה סמוך לקיוסק, בבניין צמוד, היו שם 3 כפפות ועוד קרעי כפפה במקומות שונים, שעל הכפפות היו תערובת DNA של זכר ונקבה ועוד, כלומר לפחות 3 אנשים, אחת מהם נקבה, ואחד מהפרופילים, פרופיל הבולט בחלק התאים לאדם שהוא בן בית בקיוסק. כלומר, הוא בא לשם המון, עכשיו, הבן אדם הזה יש לו, לא הבנתי למה הפרקליטות כל כך מתעקשת על התיק הזה, כי זה משהו שהיה אפשר לסגור בטח בכלום. אז נכנסתי לאינטרנט וחיפשתי את הבן אדם, את הנאשם, ואז הבנתי שיש לו הוא מציק להם הרבה, יש לו המון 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 הרשעות קטנות כאלה, כנראה שמישהו החליט שזהו, שצריך לגמור את זה. ושנה, למעלה משנה, קרוב לשנתיים, הבן אדם היה בהליכים משפטיים, על פריצה לקיוסק. עכשיו, זה כואב, נכון, וזה, אבל בואי, יחסית לתיקים שאנחנו רואים. נכון. והוא אמר, אני הייתי במחסן, אני עזרתי לאשתו של בעל הבית לסדר את המחסן. אני לא זוכר אם שמנו כפפות או לא שמנו כפפות, אבל הייתי שם ועשיתי את זה יותר, אני כמעט כל יום שם, אני בקשר טוב איתם. לא שומעים אותם דבר, זה שה-DNA שלי שם, זה לא מפתיע אף אחד. עכשיו, מה שהרג אותי זה שאת הכפפות שמצאו שם, דגמו בגזירה. כלומר, לקחו חתיכה מהכפפה, ומכל החתיכה הוציאו DNA. כלומר, כשאת לוקחת, לא בודקת את הכפפה, יש לה 2 צדדים, יש את הצד של מי שעטה את הכפפה, ואת הצד החיצוני. הצד החיצוני יכול לאסוף כל מיני DNA שיש בסביבה. והצד הפנימי, בסבירות גבוהה, יהיה בו ה-DNA, או יותר DNA של הבן אדם שעטה את הכפפה. כשאתה גוזר אותם בבת אחת, אתה לא יכול לדעת מאיפה ה-DNA. נכון. רק מעצם זה, כאן זה היה צריך להיגמר. נדגמה בגזירה, אי אפשר לדעת, הוא היה שם. איך משפט כזה מתרחש למעלה משנתיים? 4 ימי עדות על חשבון משלם המיסים? כאילו, לא מבינה את זה. לא מבינה את זה. בסופו של דבר הוא זוכה. מישהו יחזיר לו את 2 האלה? לא. זה משהו שהוא, הפרוזאיות, הקלות שבה זה יכול לקרות, זה משהו שהוא באמת מטלטל. עכשיו, זה מהמקרים הקלים, יש מקרים כמובן יותר קשים. כן. אני נמנעת מלדבר על תיקים שהם מתנהלים. זהו, מפתיע אותי שבחרת דווקא את המקרה הזה, כי אני יודעת שיש מקרים... אני נמנעת בוא נגיד, לא על הפרק
עונש מאסר של כמה חודשים, אלא על הפרק כמה שנים, אם לא כל החיים. כן. ובוא נגיד, אלו המקרים שבאמת צריכים לטלטל אותנו. אלו המקרים, הקלות שבה המשטרה, הפרקליטות, מערכת המשפט, מרשה לעצמה להרשיע בן אדם לפעמים כשהראיות לא בדיוק מדויקות. שאין ראיות הרבה פעמים. מה זה לא בדיוק? כשאין ראיות לא מדויקות, כי מבחינתי אם יש מסמך שהם מוציאים שיש התאמה, ההתאמה היא לא מדויקת. הדברים המסקנה שהם הגיעה לה, המסקנה היא לא מדויקת. היא לא מדויקת. הזיהוי הוא בדרך כלל נכון, כלומר, קשה מאוד לפספס היום עם הערכות החדשות, קשה לפספס זיהוי. גם אם הם יכולים להביא פרופיל חלקי בנחים. אבל כל ההקשר לא תמיד מדויק. אבל הקונטקסט, אי אפשר להפריד את זה מהקונטקסט. נכון. והרבה פעמים, DNA, עכשיו זה דברים שגם בבית המשפט העליון היה איזה משפט, אני כבר לא זוכרת את מספר התיק, שהייתה הצתה של כנסיית הלחם והדגים, ונמצאה כפפה במרחק של 3-4 קילומטר מכנסיית הלחם והדגים, כשהנאשמים הם בכלל מהשטחים או מאזור ירושלים. אז השופט כתב שם, השופט, שהחפץ הזה לא נמצא בסביבתו הטבעית של הבן אדם, ולכן כן אפשר לקשור אותו לזירה. אתה מבינה, זה דברים שכן ידועים. אני אומרת, כל הזמן, אני באמת מאמינה בלב שלם שיש שופטים בירושלים, ולפעמים יש תחושה שהם לא יוצאים מהעיר. פשוט הם לא מגיעים לכל המקומות. הידע קיים, יש איזושהי סרבנות לקבל אותו. אז לא לוותר על שום פרט, כאילו, לבדוק. אני חושבת ששעה איתך זה כמו טיפה בים, בכל התחום הזה, באמת. בתור מישהי שהיה צריך כמה שעות שנשב ביחד כדי שתסבירי לי פחות או יותר את המונחים והמושגים, וגם אז לא יצאתי איזה פרופסורית. תודה רבה לך על הזמן שהקדשת לנו. אני חושבת שזה סופר חשוב. אני מסכימה. ושוב, אני פונה גם לכל סנגור שרואה את הפודקאסט הזה, תפנו אליה. היא הבן אדם, היא המומחית, היא יודעת לשאול את השאלות הנכונות, היא תכווין אתכם, היא תעזור לכם להגיע לסיום התיק בצורה הכי טובה. ועוד אני אגיד בהזדמנות זו, שלא יהיה אדם, שלא יקבל את העזרה שלי, בגלל שאין לו כסף. אוקיי? זה לא יקרה. זה לא הכוח המניע. כן, אבל אל תשתכחו שסנגורים פלילים רואים את זה, ואנחנו לא... לא, בדרך כלל אני באמת משתדלת, זה יכול להגיע לסכומים גדולים, אני יודעת את זה. אני חושבת שהערכה הראשונית... בסוף את מאוד נגישה. במייל או טלפון. תפנו, תבדקו, תבררו. אני גם בסוף הפודקאסט משאירה גם את המייל שלך, גם את המספר טלפון שלך. תודה רבה. יש לכם שאלות, יש לכם... גם כשמסתדרים לכם הדברים, ויש ראיות DNA בתיק שעלולות להוביל להרשעה של לקוח, תשלמו 1,500, 2,000, 2,500 שקל מקסימום, תבדקו את העניין. אז אני משאירה גם את המספר הטלפון, גם את המייל, ותודה רבה לכם שהקשבתם לנו, ואני מקווה שמה שדיברנו עליו, הדברים שדיברנו עליהם במסגרת הפודקאסט, עזרו למישהו או יעזרו למישהו, ואנחנו ניפגש בפרק הבא.